אנחנו לא מבינים מול מה אנחנו עומדים. אנחנו בנקודת זמן מאוד קריטית בהיסטוריה שלנו. רובנו רוצים לחיות חיים נורמטיביים, נוחים, להתפרנס, להקים משפחה, לנפוש, להתנגח ביריבים הפוליטיים. אבל הנה מתגלה לנו שלא נוכל לחיות חיי שגרה כאלה כמו שהיינו רוצים. בעל כורחנו אנחנו מתקדמים לאחד משני תרחישים דרמטיים ביותר. תרחיש אחד שבו קמים עלינו אויבים מכל החורים, בכל הזירות, אכזריים ונחושים מאוד להשמיד אותנו. ואנחנו נספוג אבדות קשות ביותר, ברמה שאולי לא יישאר פה יותר מדי מי שיקיים פה מדינה יהודית. אולי רק מי שישרת בצער את האדונים החדשים. תרחיש אחר שבו ישראל הופכת למעצמת על שלא נראתה כדוגמתה בהיסטוריה האנושית. עם שפע אדיר מהכל לכולם, ורוח שעוברת בין כל חברי האומה וממלאת אותנו בעוצמה וביטחון, וכולם, כל העולם רוצה בטובתנו ובא לקראתנו ורוצה לשתף איתנו פעולה, ואנחנו מובילים את העולם למצב חדש של שפע ואושר, למדרגת קיום אנושית חדשה. זו לא איזה פנטזיה, זו מציאות שמחכה להתגלות. ובמה הכל תלוי? בכל אחד מאיתנו. כי מה גילינו במלחמה הזאת? שוב, שבעת מצוקה אנחנו מיד מורידים את השריון הזה שאנחנו נוהגים ללבוש אחד כלפי השני, ומפנים אותו כלפי חוץ, כלפי אויב חיצוני, ומבפנים אנחנו יכולים להרגיש איך הלבבות שלנו מתחברים, ואנחנו קשובים אחד לשני, ויש בנו דאגה אמיתית לרוח ולחוסן הלאומי המשותפים לנו, ויש בזה כמו המתקה למצב הקשה, הרגשה כזאת שאנחנו תלויים אחד בשני ויכולים לסמוך זה על זה. אנחנו צריכים לראות את המצב הזה, מי שזכה להרגיש אותו, כטעימה מהמצב הקבוע שצריך להיות בינינו. אנחנו צריכים להבין שיש כאן משהו מאוד מיוחד ומאוד עוצמתי שרוצה להתגלות, ואנחנו עדיין לא מודעים אליו, אנחנו לא מכוונים אליו עדיין. יש פה חוקיות בטבע, החוק הכי חשוב בטבע שמתגלה לנו, לעם ישראל, בצורה מאוד מאוד ייחודית פעם אחר פעם. החוק אומר כשבני אדם מתחברים ביניהם, ודווקא מעל השוני, מעל חילוקי הדעות, מעל ההבדלים, מתגלה להם איזה רובד קסום של המציאות. ומי שמשתתף בחיבור הזה זוכה להתפתחות מיוחדת ברגש, בשכל, באנושיות. ויש שמירה ועזרה לקבוצה מיוחדת כזאת שיש לה נטייה לחיבור. זה מה שמייחד יהודים לאורך כל ההיסטוריה. אבל מתי התאחדו היהודים? כשהחיים שלהם היו בסכנה. ברגע שחלפה הסכנה, המציאות החיצונית והאפשרות לרווח אישי דחקו כל אחד לדאוג לענייניו. הלב שוב נאטם, והסכסוכים חזרו להיות שוב חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. כל פעם איזה סכסוך אחר נכנס והפריד אותנו למחנות. אפילו עכשיו, תראו, אחרי הטראומה המשותפת הנוראית שעברנו, שחיברה אותנו לאיזה פרק זמן מסוים, שוב מתגלים הסדקים וחילופי האשמות והסתות וקמפיינים נגד בני עמנו. וכל זה בזמן שחיילים שלנו מסכנים את חייהם בשדה הקרב. משפחות מתאבלות, משפחות תלויות בחוסר ודאות. יש לנו כמות בלתי נתפסת מיקירנו בשבי החמאס. כל האזור עלול להתלקח לשדה קרב אחד גדול ועקוב מדם, וכל העולם הולך ונהיה אנטישמי יותר ויותר מיום ליום. מה שעומד לפנינו זה שכל אחד מאיתנו צריך לעבור שינוי. כל אחד צריך לעבור עדכון גרסה ביחס שלו לזולת, מה שנקרא תיקון הלב. ברור שזה לא משהו שהיינו רוצים לשמוע, ונעדיף לדחות את הרעיון הזה, ואפילו נספר לעצמנו שאם רק אם איזה מישהו שם ירד מהבמה, אז הכל יסתדר. לא, כלום לא ישתנה. אנחנו עדיין נמשיך עם הסכסוכים בינינו, ובאותו זמן האויב ימשיך להתעצם ולהתחזק ולהתכונן להשמדה שלנו. וזה גם לא יעזור אם ננקה את כל עזה מחמאס ותומכיו, נשטח את הקרקע ונמלא אותה בהתיישבות יהודית. לא יעזור. עדיין נמשיך לחיות תחת סכנת הכחדה. אנחנו חייבים להתקרב בינינו
כמשימה לאומית בעדיפות עליונה. אנחנו צריכים לעבור תהליך חינוכי מקיף שכולל כל אחד ואחת מאיתנו. בלי שניזום את זה ונתקדם לזה בצורה מודעת, הכוחות המפלגים בינינו רק יתחזקו ויכינו את השטח למגה אסון המתקרב. אם אנחנו נהיה בנטייה לחיבור בינינו, אז גם כל המנהיגים יישרו קו עם המגמה הזאת ויתנהלו בהתאם. ועוד יצוצו מנהיגים נוספים שכבר עברו הכשרה למצב ההתקשרות המתקדם, שיובילו אותנו לתור הזהב שלנו. יש בקרבנו חומר אנושי ברמה הגבוהה ביותר. יש פה את מיטב המוחות, מהנדסים, מנהלים, יש אנשי שיווק, מחנכים, אומנים. יש פה אנשים עם יכולת נתינה בלתי נתפסת. יש פה נשים, אמהות. זה הזמן שלכם לתפוס פיקוד ולהוביל אותנו לעתיד הטוב שלנו. הספיקו המלחמות כבר, לא רוצים עוד אבל בבתים שלנו. אני פונה לכולם, בבקשה, לא לתת רוח גבית לפילוג. לשקול טוב כל דבר שאומרים ומפרסמים בפומבי. לקחת רגע ולחשוב, האם זה תורם או פוגע בייחוד של עם ישראל. ואם אתם רואים פרסום מפלג, אז להגיב בצורה מכבדת, אבל חדה. בבקשה, לא לפרסם דברים שפוגעים באחדות העם. אנחנו חייבים להתנער מכל ההרגלים הישנים שצמחו בתוך אווירת הביקורת הארסית שהורגלנו אליה. אנחנו נפעל יחד ליצירת האווירה המלכדת, ותראו איך מהר מאוד אנחנו נראה סגסוג והצלחה כזאת כמו איזה קסמים שלא ברור איך הם קרו. עם ישראל חולה עליכם, יחד נצליח.